פרשת השבוע, פרשת ואתחנן. פרשה מתחילה בבקשה של משה רבינו, השם אלוקים, אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה, אשר מאל בשמיים ובארץ, אשר יעשה חמאתך וכגבורותיך. אעברה נא ואראה את הארץ הטובה, אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון. משה רבינו מבקש ומתחנן להיכנס לארץ ישראל, מכיוון שהוא דחה לכבוש את ארץ סיחון ואוג, דימה משה רבינו שמה הותר לו הנדר, הוא יוכל להיכנס לארץ ישראל. מה הוא מבקש לראות בארץ ישראל? את הארץ הטובה, ארץ זבת חלב ודבש, ההר הטוב הזה, ההר הטוב הזה ירושלים, והלבנון, אומר רש"י מהתלמוד במסכת יומא, זה בית המקדש. גם התרגום ככה מתרגם, אעבר כאן ואחזה ית ארה תפתא, אני רוצה לעבור ולראות את הארץ הטובה, די בעבר ירדנה, טור הטבה דין הער הטוב, ובית מקדשה. כלומר, משה רבינו רוצה להיכנס לארץ ישראל, לירושלים, ובעיקר לבית המקדש. וידוע שאם משה רבינו היה מכניס את עם ישראל לארץ ישראל, זו הייתה גאולה נצחית. כי מעשה ידי משה נצחיים, כפי שדיברנו, משה רבינו מידתו מידת האמת, כל דבר שמשה רבינו עושה הוא דבר נצחי. לכן המשכן שנבנה על ידי משה רבינו לא נהרס ולא נחרב, אלא נגנז. כי משה, שבחינתו בחינת האמת, כפי שמוסבר באריכות בחסידות, אמת שאין בזה שינויים, שאין בזה תזוזות, זו הייתה בחינתו של משה, תיקון ואמת, שהוא התיקון השביעי מי"ג מידות הרחמים. וכשמשה מכניס את עם ישראל לארץ ישראל, זה גאולה נצחית. אולם הקדוש ברוך הוא עדיין לא קיבל את בקשת משה. משה רבינו ייכנס לארץ ישראל בגאולה האחרונה, הגאולה הקרובה, משה גואל ראשון, משה גואל אחרון, יחד עם דור המדבר. נתעכב היום מדוע משה רבינו קורא לבית המקדש בשם לבנון. זו פעם ראשונה בתורה שמצינו שבית המקדש נקרא בשם לבנון. היה מתאים לכאורה, אעברה נא ואראה את הארץ הטובה, ירושלים ובית המקדש. המקום אשר יבחר השם לשכן שמו שם. מדוע בית המקדש נקרא בפסוק זה בשם לבנון? זה יותר מתאים לכאורה למדרש, לדרש הפסוקים. אבל רש"י בפירושו על התורה אומר לילד שלומד את החומש שידע שהכוונה כאן לבנון זה בית המקדש. כמה פירושים נאמרו בחכמינו מדוע בית המקדש נקרא לבנון. התלמוד אומר שבית המקדש נקרא בשם לבנון כי זה המקום שמלבין חטאתם של עם ישראל. אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו. בית המקדש הוא מקום בו מקריבים קורבנות. אדם הביא קורבן או כהודיה ושבח להשם על נס שאירה עמו, או שאדם הביא קורבן על חטא שחטא בשוגג. בית המקדש הוא בית מוכן להקריב בו קורבנות. החטא נמשל לצבע אדום, צבע של דין, צבע של אסתר. בית המקדש שבו יש את עבודת המקדש שמלבינה ומצהרת את היהודי, קורבן מקרב את היהודי למצב שהוא מתלבן. הגמרא מספרת במסכת יומא
איך שבבית המקדש היה חוט השני, שהכהן גדול היה עושה את העבודה במקדש, היה שולח את השעיר לעזאזל, שעיר שהיה נושא על גבו את אבונות בני ישראל, לאחר עבודת התשובה, היה החוט השני שבבית המקדש מלבין. וידעו עם ישראל שעבודת התשובה התקבלה. והנה החוט האדום נהפך ללבן. זה היה דבר שכל אחד יכל לראות את זה בעיניו. אחד מהדברים שהיו בסוף בית שני, ב-40 שנה האחרונות של בית שני, שכבר היו רמזים מלמעלה על חורבן המקדש, אחד מהרמזים היה שחוט השני ביום הכיפורים לא נהפך ללבן. הוא נשאר באדמימותו, כלומר שעדיין הדין היה עומד ותלוי, ולא נמחל לחלוטין אבונותיהם של עם ישראל. כלומר, בית המקדש מרמז את העניין של הלבן. אבל כשאנחנו מתבוננים בבית המקדש, מלבד בגדי הלבן שלבש כהן הגדול ביום הכיפורים, דווקא בגדי לבן, כי הוא כרגע מלבין את אבונותיהם של עם ישראל, מלבד חוט השני שנהפך ללבן, לקיים את הנאמר, אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו, מלבד זאת, בבית המקדש עצמו לא מצינו את הצבע הלבן, פוך. בבית המקדש, בגדי הכהן היו צבעים שונים, ועבודת הכהנים שעיקרם הייתה עבודת הקורבנות, צבע הבשר הוא צבע אדום, שוחטים את הקורבן, יש דם, הדם הוא גם אדום. אם אדם נכנס לבית המקדש ביום רגיל, מה הצבע העיקרי שהוא רואה בעבודת הקורבנות על כל פנים? הבשר אדום והדם שזורקים על גבי המזבח, הדם שנשפך ויוצא בצהלה מחוץ לבית המקדש הוא אדום. הוא לא רואה את הצבע הלבן. ואם כל זה בית המקדש נקרא לבנון, עניינו ותכליתו הוא הצבע הלבן. כדי להבין זאת, את החיבור של הלבן והאדום בבית המקדש, נקדים בעוד דבר שקראנו בתורה מספר פעמים, בפרשת בשלח, בפרשת בעלותך, ובאזכור מסוים בפרשת דברים, על אמן. אמן שירד מן השמיים. באיזה צבע היה אמן? אומרת התורה בפרשת בעלותך, ואמן כזרע גדו ועינו כעין הבדולח. הצבע של אמן היה לבן. כנרמז בפרשת דברים, בין תפל, בין תפל ובין לובן. תפלו על המן שציבו היה לבן. חכמינו אומרים במסכת יומא שהמן היה בצבע לבן, והוא גם מרמז על העניין שמלבין אבונותיהם של ישראל. כלומר, למן יש איזה טבע שקשור עם בית המקדש, לבן. מה הייחודיות של הצבע הלבן ביחד לשאר הצבעים? כל צבע יש לו מראה מסוים, תכונות מסוימות. צבע הלבן הוא צבע יסוד, שממנו באים כל שאר הצבעים. בחסידות צבע הלבן נקרא גוון עצמי. מה הכוונה גוון עצמי? ישנם דברים שהם עצם הדבר, וישנם דברים שהם נלווים לדבר. כלומר, החלק העצמי של הדבר, ולאחר מכן באים דברים שהם מתווספים על הדבר בעצמו.
המן היה לבן, כי המהות של המן היה עניין רוחני טהור ושאין בו גבול. בכל ענייני הבריאה יש הגבלה מסוימת. לפי הטבע לא ייתכן שיהיו טעמים הפוכים בדבר אחד. ובוודאי שלא יכול להיות כל הטעמים בדבר מסוים. ועל אחת כמה וכמה אם הטעמים הם סותרים זה לזה. במן הוא הכיל את כל הטעמים, כי הוא היה לחם מן השמיים, לא היה בו שום הגבלה. ולמרות שגם למן היה צורה גשמית, ולמרות שהמן הזין את הגוף הגשמי, בעצם מהותו הוא נשאר לחם מן השמיים. ולכן, במראה שלו הגשמי הוא היה לבן, שצבע לבן מצביע על רוחניות. גם שהמן הגיע למטה, הוא היה באותו מהות של השפע שלמעלה. ולכן הוא גרם לכל הטעמים. הדבר המעניין ביותר במן, שהוא ירד במידה שווה בכל יום, בכל סוגי האנשים, מהגדול שבגדולים, כאוג מלך הבשן, ועד ילד שנולד, למן היה אותו מידה, והמן הסביע את כולם בשווה. כלומר, במהות שלו הוא היה דבר רוחני. הכמות שלו הייתה עשירית העיפה, אבל המהות הרוחנית שלו הייתה מלובשת בציור הגשמי שלו, בכמות הגשמית שלו, שנתפסת במקום, אבל הוא בעצם למעלה מהמקום. כלומר, המן, שהוא צבע לבן, מראה לנו על דבר עצמי אינסופי, צבע יסוד, צבע עצמי, שמתבטא בכמות מסוימת גשמית, הוא מצביע את כל האנשים לפי הגיל והכמות שהם נצרכים לכאורה, אם הם היו אוכלים לחם רגיל, לחם מן הארץ או בשר גשמי. כלומר, יש כאן במן גבול ובלי גבול כאחד. מידה שווה, צבע לבן, כל הטעמים שבעולם, וכל אדם בכל מצב. גבול ובלי גבול. בואו נחזור לרגע לבית המקדש. מה הייחודיות שיש בבית המקדש? לבנון, המן בצבע לבן, ובית המקדש נקרא לבנון. על בית המקדש אמרו חכמינו בתלמוד, גדולים מעשי צדיקים יותר ממעשי שמיים וארץ. מה שבית המקדש נבנה על ידי הצדיקים, דוד ושלמה, בית שני, בית השלישי על ידי משיח, הוא יותר נעלה ממעשה בראשית. ומדוע? בבריאת העולם נאמר, אף ידי יסדה ארץ, וימיני טיפחה שמיים. כלומר, כל העולם הגשמי וכל העולמות בריאה, יצירה, עשייה, נבראו מיד אחד של הבורא, יד שמאל. כל העולמות הרוחניים מהצילות ומעלה נבראו מיד ימין של הבורא, כביכול. וימיני טיפחה שמיים. כלומר, ארץ ושמיים, כינוי לעולמות המוגבלים ולעולמות הרוחניים האינסופיים, זה נברא ביד ימין וזה נברא ביד שמאל. בית המקדש עליו נאמר, מקדש אדני, כוננו ידיך, נברא בשני ידיים. גם יד ימין וגם יד שמאל. דבר נוסף, מלבד שבית המקדש נברא על ידי
שתי ידיים. מלבד זאת, שמעיינים בתורה איכן שמוזכר המקדש בשירת הים, נאמר, מכון לשבטך פעלת השם, מקדש אדני כוננו ידיך. שימו לב, שם הוויה, מכון לשבטך פעלת י' כ' ו' כ', מקדש, א' ד' נ' י' כוננו ידיך. כלומר, בבית המקדש מעלה אחת שנברא בשתי ידיים, בבית המקדש כתוב בפסוק בין שם הוויה לשם אדנות. מה ההבדל בין שם הוויה לשם אדנות? שם אדנות מרמז על הגבול האלוקי, שאתה אדון לכל בריאותיך. הבעלות של הקדוש ברוך הוא על העולם ועל החלק הגשמי ועל החלק המוגבל נרמז בשם אדון. אתה אדון לכל מעשיך. בששת ימי המעשה, בששת ימי בראשית, מה מאיר בעולם? שם אלוקים ושם אדנות. למדבט פעמים אלוקים נאמר במעשה בראשית, והאדנות של הקדוש ברוך הוא והשליטה שלו על העולם, זה בששת ימי בראשית. מה קורה ביום השבת? פרשת בראשית מוזכר שם הוויה בשבת. ביום עשות הוויה אלוקים ארץ ושמיים. ויחל אלוקים, קלו הצמצומים והעלמות משם אלוקים, אותו אור אלוקים מצומצם משם אלוקים או משם אדנות, שאיתו הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כי הוא צמצם את האור האין סופי. זה היה בימות החול, וזה מאיר היום בימות החול, שם אלוקים או שם אדנות, בספירות, שש הספירות וספירת המלכות, זה מה שמאיר בימות החול. מה קורה בשבת? העולמות מתעלים למקום של התענוג. מה מאיר בשבת שם הוויה? וכנרמז בפסוק ביחזקאל שמדבר על בית המקדש, שער החצר הפנימית יהיה סגור ששת ימי המעשה, וביום השבת ייפתח. ובעל זה בכתבי האריזל, שכאן נרמז שם הוויה. שער החצר הפנימית, האור האלוקי הפנימי שם הוויה, סגור ששת ימי המעשה, כי מה מאיר בעולם? רק שם אלוקים ושם אדנות. מה מאיר בשבת? שם הוויה. ראשי תיבות, המעשה הוא ביום השבת ייפתח, ראשי תיבות הוויה. שבת מאיר האור הפנימי שהוא שם הוויה. בשבת האדם מתנהג באופן אחר לחלוטין, כי בשבת יש עליית העולמות, העולם ניזון וחי מספירת החוכמה, מספירת הכתר, מהאור של שם הוויה, ולכן שבת זה יום אחר לגמרי, יום שכולו שבת ומנוחה וחי העולמים. שבת זה גילוי של שם הוויה בעולם. בית המקדש, מצד אחד הוא מקום מוגבל. יש מידות לבית המקדש. רק עכשיו למדנו מסכת מידות, את מידות המקדש, עזרת ישראל, עזרת נשים, כל כלי וכלי, מידתו והחומרים ממה נעשו הכלים, והמזבח מידותיו מכוונות, ומקומו מכוון, ובית המקדש בכלל מקומו מכוון. כלומר, יש כאן מידה גשמית מוגבלת. לאידך, מה רואים בבית המקדש? בבית המקדש רואים את שם הוויה, רואים את הניסים הגלויים שהיו בבית המקדש. כי בית המקדש זה מקום שבו יש השראת השכינה בהתגלות, שם הוויה מאיר במקדש. ובעומק יותר, בבית המקדש לא רק שמאיר שם הוויה, אלא בבית המקדש יש חיבור של הוויה עם שם אלוקים. עם שם אדנות. כי בבית המקדש מאיר אור אלוקי אין סופי שמחבר את שם הוויה ושם אדנות.
אם בית המקדש היה רק שם הוויה, לא היה לו מידות גשמיות. ולא היה מיקום. בית המקדש היה פורח באוויר. הוא היה מתפשט ונמשך ונמתח לכל מקום. בבית המקדש יש מקום מסוים, והכהנים נכנסים עד גבול מסוים, והישראלים נכנסים עד גבול מסוים, ולכל דבר יש את המיקום המדויק. יש דבר שנשחט בצפון, ויש דברים שאוכלים בעזרה, יש דברים שנאכלים בהר הבית, יש הלכות מדויקות ומדוקדקות לכל עבודת המקדש. ואידך, שעומדים במקדש, עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. עומדים צפוף, כי המידה היא מידה מוגבלת. כשמשתחווים פתאום רואים שהגבול בטל לבלי גבול. יש כאן חיבור של גבול ובלי גבול. קודש הקודשים, מקום הארון אינו מן המידה. ארון המאתיים וחצי, המאה וחצי אורכו, והמאה וחצי חכומתו, ולאידך, המקום לא תופס מקום. יש גבול, יש מידות, והמקום לא תופס מקום. יש כאן גבול ובלי גבול. פה זה שם ההוויה העצמי. לא רק ההוויה שמרמז על הבלי גבול, אלא ההוויה, שם העצמות של שם ההוויה, שמחבר גבול ובלי גבול. זה בית המקדש. לכן בית המקדש נכתב בתורה בין שם הוויה לשם אדנות, לרמז ששם האור האלוקי בבית המקדש הוא לא אדנות לבד ולא שם הוויה לבד. זה אור אלוקי שלמעלה משניהם, ולכן הוא מחבר את שניהם כאחד. דרך אגב, זה הסיבה שבבית המקדש לא היו עונים אמן, כי המילה אמן עניינה לחבר את שם הוויה ואדני. אדני בגימטריה 65, הוויה 26, ביחד בגימטריה האמן 91. ומכיוון שבבית המקדש היה החיבור של הבלי גבול עם הגבול, ראו את זה בעיניים. מקום הארון אינו מן המידה, וכן בכל הניסים שאירו, אם כן לא היו צריכים לומר אמן שעניינו לחבר את הבלי גבול והגבול, לחבר את הוויה ואדני. לא ענו אמן במקדש, כי הדבר הזה היה נראה בגלוי לכל אדם שבא לבית המקדש, היה יכול לא רק להשתחוות להשם, אלא לראות את פני השם, וכתוצאה מכך להשתחוות, השתחוויה פנימית, לא רק השתחווה חיצונית, בראש או בגב, באיבריו, היה השתחווה פנימית, כי הוא הרגיש שכאן הבעל הבית זה לא הגבול ולא הבלי גבול. יש כאן מישהו שמחבר את הגבול והבלי גבול כאחד. לפי זה, שבית המקדש עניינו אור אלוקי אינסופי שמחבר גבול ובלי גבול כאחד, מובן מדוע בית המקדש נקרא לבנון. אמרנו, הצבע הלבן מרמז על פשיטות, על גוון עצמי. עצמי אין לו גבולות. אין לו גבולות לא של גבול, ואין לו גבולות של בלי גבול. כי גם הבלי גבול הוא מוגבל בזה שהוא לא מוגבל. יש לו את החיסרון שהוא לא יכול להיות גבול. הצבע הלבן בא לרמז פשיטות מוחלטת. אפשרות לחבר גבול ובלי גבול כאחד. כמו שהמן מן השמיים היה לו אפשרות להיכנס לגוף באופן מוגבל, לכל אדם ואדם לפי פרחיו, ויש פה כמות מוגבלת שמזינה ומצביעה כל אחד עם כל הטעמים שבעולם. זה לא גבול וזה לא בלי גבול. זה משהו שלמעלה מגבול ובלי גבול שמחבר את שניהם. ולכן בית המקדש נקרא לבנון. במדבר בני ישראל זכו למן. בית המקדש זה מקום שרואים את הגבול ובלי גבול כאחד. זה שבבית המקדש יש את עבודת הקורבנות, שהקורבנות עניינם בשר, הזיית אדם, זה בא לרמז ולומר לנו, אל לא לאדם להיות רק בצבע הלבן. האדם צריך הרי לחבר את הלבן עם הכוחות המוגבלים.
אם האדם יישאר בלבן ויהיה רק באין סוף, בפשיטות, ולא יחבר את זה ליום יום, בזמן שהוא רואה את הגבול של העולם, זה לא המטרה. ירידת הנשמה לגוף מטרתה לחבר את הלבן והאדום. כלומר, להראות שהלובן והחלק הנקי שבתוכנו, עצם הנשמה, מאירה גם בתוך המציאות הגשמית. לכן, היה זמן בבית המקדש שראו את הלבן בגלוי. בתוך קודש הקודשים ראו גבול ובלי גבול. ביום הכיפורים הכהן היה לובש בגדי לבן. מה ראו ביום יום בבית המקדש? ראו את העבודה של הכהנים המוגבלת והמדויקת והמדוקדקת כדי לחבר את הלבן והאדום. לקחת את העוצמה האינסופית שיש בנשמה, שזה עצם הנשמה שנקראת לבן, הלבנון, הלבנונית שבנשמה, ולחבר אותה ביום יום. כמו שבזמן שבית המקדש, שבזמן שבני ישראל היו במדבר, המטרה הייתה שאכילת המן תביא זיחוך ועלייה לכל אוכלי המן, שגם מתי שהם אכלו בשר במדבר, וגם מתי שהיו כאלו שקנו מתגרי אומות העולם, גם אז שיראו את הזיחוך ואת העדינות שפעלה עליהם המן. בסגנון פשוט. יום הכיפורים זה היום שמתגלה הלובן העליון. המטרה של יום הכיפורים שיעיר הלובן בכל השנה כולה. שבת זה זמן שמאיר הלובן. שבת זה זמן של עליית העולמות. אבל שבת מיני מתברכים כל היומים. בבית המקדש היה משהו שמזכיר לנו גם את המן, לחם הפנים. הוא ראייה לחם מוגבל, אפו אותו ביום שישי, ואכלו אותו ביום שישי של האחריו, כלומר אפו אותו משבת לשבת, והיה טעמו חם ופריך, בין כהן שלקח ממנו פירור, ובין שכהן שלקח ממנו יותר מפירור, הרגיש את אותו סובה ואותו כוח. זה היה משהו לחם רוחני כזה, של מידה שווה לכולם מה שתוכל, תרגיש את אותו עניין רוחני ואלוקי. אבל זה היו אותם רגעים, לחם הפנים ובשבת, לובן שביום הכיפורים בגדי לבן. מה רואים ביום יום בבית המקדש? רואים את העבודה, כהנים אוכלים את הקורבנות, מזים את הדם. כלומר, האדם נבחן שהמן הלבן מאיר בחלק האדום, בחלק הבשרי והגשמי של האדם. תכלית המן, תכלית הלובן, שהבשר והחלק הגשמי יזכר. ולכן, אלו שרוצים להיות רק בלבנון של בית המקדש, ורק ביום הכיפורים ורק בלחם הפנים, לא עושים את עבודת המקדש כראוי. צריך לחבר את החלק הלבן עם החלק הבשר. רק החלק הבשר בלי החלק הלבן, אין מה לדבר בכלל. אם אדם כל כולו נמצא רק בגבול, רק בחלק הנחות והגשמי, ורק לפי איך שהוא רואה את הדברים בעיניו, ולא רואה את הלובן, בוודאי שאין זה המטרה. אבל החידוש הוא לעידה, שלמרות שבית המקדש במהות שלו הוא הלובן, כי כאן הכוונה בלובן של בית המקדש, זה לא הלבן בתור אור בלתי גבולי. הכוונה הלבן שמחבר גבול ובלי גבול. כי אם הלבן הוא רק לבן, זה לא בית המקדש. זה אור בלתי גבולי ולא גבול. הנקודה של בית המקדש זה לבן, גוון עצמי, שיש ביכולתו לחבר את הלבן עם כל הצבעים. אם הלבן הוא רק לבן, גם הוא נהפך לצבע מסוים. כאן מדברים על הלבנון איכשהו גוון עצמי, שיש ביכולתו לחבר את כל הצבעים. שיש ביכולתו לחבר את כל עם ישראל ברגל, שכולם עולים למקדש וכולם רואים את פני השם. זה המעלה של בית המקדש.
הרגעים של הלובן שמאירים ברגעים הרגילים. איך אנחנו מבטאים את זה היום בעבודה היומיומית שלנו? זה שבת, ברגעי קודש האדם צריך למצוא יותר את החלק הנשמתי שלו שקשור עם הלובן. אבל אחר מכן זה צריך להעיר בימות השבוע. בתורת החסידות מבואר שהלבן והאדום מרמז לחלק התורה הפנימי, תודות התורה, פנימיות התורה, תורת החסידות, והחלק הנגלה שבתורה, שהוא הקשור עם הצבע היותר כאב, היותר אדום. כי התורה בכלל נקראת לחם. יש לחם מן השמיים ולחם מן הארץ. החלק הגלוי שבתורה, שמובן בשכל האדם, ובו יש מסע ומתן, שאלות וכו', זה מרמז ללחם מן הארץ. לחם מן השמיים, פנימיות התורה, שם רואים את הלובן של הקדוש ברוך הוא, רואים את הדברים הנשמתיים והפנימיים. לפעמים האדם יכול למעוט חס ושלום בחלק הפנימי, כפי שאמרו אותם אלו ערב רב, ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. היה קשה להם שהם לא יכולים להבין את החלק הפנימי באופן מושלם. כשלומדים את החלק הגלוי שבתורה הוא נתפס בשכל האדם, כשלומדים את פנימיות הדברים, יש לך הבנה במציאות הדברים, אבל אינך יודע את מהות הדברים, כי לית מחשבה תפיסה בי. אתה קולט את החלק המציאות של הדברים, אבל הדברים הרי מופשטים מהבנה ברורה לחלוטין, כי אין יכולת של ילוד אישה נשמה בגוף להבין ולהשיג את מהות האלוקות. הוא יכול להבין את המציאות של הדברים. ולכן, הערב רב קצה נפשו בלחם הקלוקל. הם לא הצליחו להתחבר ללחם מן השמיים שעניינו העדר התלבשות בחלק המוגבל של שכל האדם. מה יהודי צריך לרצות? מצד הנשמה האלוקית, הוא רוצה כל הזמן להיות מחובר ללובן. הוא רוצה להיות קשור עם החלק הפנימי של התורה. הנשמה שלו לא זקוקה לראיות שכליות. כשהוא לומד חלק פנימי בתורה, הנשמה שלו מיד מרגישה שזה מה שהיא זוכרת מגן עדן. זה אופן הלימוד שהוא למד בגן עדן. הוא למד את התורה איך שהיא בלובן העליון, איך שהתורה נתפסת בחלק הרוחני. הנשמה לא זקוקה לזה. אבל הנשמה נמצאת בתוך הגוף. והשם נתן לאדם שכל חוכמה בין הדעת. הוא נתן לאדם מוח גשמי. והאדם רוצה להבין את הדברים. ומכיוון שאת החלק הלבן, את החלק הפנימי, שהוא לחם מן השמיים, הוא לא יכול למשש בשכל, לחלק הגשמי והמוגבל של האדם, אין לו כל כך תענוג בלימוד אותו חלק לבן, שהוא פנימיות התורה. להידך עצם הנשמה, היא מרגישה בלימוד פנימיות התורה את החלק הנקי, את החלק הטבעי. היא הרי לא זקוקה לראיות והסברים שכליים. היא מתחברת מיד ללובן העליון. אבל מטבע הקדוש ברוך הוא להיות לא דירה בתחתונים. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מוח גשמי ושכל שיכול להבין דברים באופן מוגבל. הוא נתן לנו גוף שנמצא בעולם תחת ממשלת העין צרים. כלומר, האדם צריך לברר ולזכך את המוח הגשמי, ולברר ולזכך את הגוף ואת ענייני העולם. ולכן לא מספיק שהאדם מסתפק רק בלימוד החלק הלבן שבתורה, כלומר, פנימיות התורה, הוא צריך לחבר את זה גם עם החלק הגלוי שבתורה, להבין את הדברים בשכל, להתבונן בהם, ולהבין את הדברים איך שהם באו בדיו על הקלף, בדיני התורה איך שהם באופן הגשמי, שזה לימוד ההלכה ולימוד התלמוד. כלומר, כשם שבית המקדש עניינו לחבר את הלובן, לחבר את הבגדי לבן ואת לחם הפנים, יחד עם עבודת המקדש, עבודת הקורבנות, כי הבית המקדש הוא לא לבן ולא אדום, הוא הלובן הגוון העצמי שמחבר את הבלי גבול והגבול, את שם הוויה ושם אדנות,
ככה גם נדרש מהאדם במקדש הפרטי שלו. התחבר לנקודה העצמית, לרצון האלוקי, שם הקדוש ברוך הוא רוצה ממך במקום העצמי, שתחבר את הלובן שהוא למעלה מצורה עם החלק המגושם. תלמד את הדברים איך שמבוארים בפנימיות התורה, ואחר כך תחבר אותם גם לחלק הגלוי שבתורה. תקיים את המצוות כאן בעולם הזה הגשמי. אי אפשר לקיים את המצוות רק ברובד הנשמתי הרוחני, ברובד של הלובן העליון. צריך לחבר את הלובן שזה יזכך גם את הבשר הגשמי. בעצם זה העניין של לימוד פנימיות התורה בתורת חב"ד. מה ההבדל בלימוד החסידות ללימוד הקבלה? לימוד הקבלה מתחבר לחלק הלובן שבתורה, אבל איכשהו באופן אינסופי. כלומר, לחלק הלבן איכשהו מול החלק האדום. פנימיות התורה שהתגלתה בתורת החסידות, שהיא טעימה מתורתו של משיח, שזה היחידה שבתורה, לא החיה שבתורה. נפש, רוח, נשמה זה פשט רמז דרוש. סוד זה חלק החיה שבנשמה. זה החלק הלבן, אבל לא הגוון העצמי. לימוד התורה של משיח זה הגוון העצמי, יחידה שבתורה, המחברת את הלבן עם כל שאר הבחינות. המחברת את חלק הסוד עם החלק של פשט רמז דרוש. כלומר, אין כאן קו של סוד מול פשט רמז דרוש. אלא יש פה חיבור בין החלק של הסוד לחלק פשט רמז דרוש. זה החלק היחידה שבנשמה. לחבר את הלבן עם האדום. במילים פשוטות. כשיהודי לומד תורת החסידות, הוא לא לומד דברים מופשטים מן השכל. כמובן שאי אפשר להבין את הדברים עד תומם, כי המושגים האלוקיים הם מושגים שקשורים עם העולם העליון, ובשביל זה צריכים לראות ולחוש את זה. בחייהם אינם רואים, אדם נשמה בגוף לא יכול לראות את הדברים האלוקיים באופן ברור. אבל פנימיות התורה עניינה להסביר את המושגים, כלומר שאותו חלק רוחני אלוקי יחדור בשכל האדם. כלומר לחבר את החלק הלבן, שהוא החלק הפנימי, בתוך השכל. זה מגיע בכוח העצמי, הגוון העצמי, שזה בעצם יחידה שבנשמה, שזה תורת החסידות, תורתו של משיח. ולכן, כשאנחנו נמצאים בערב שבת נחמו, מחכים לבית המקדש השלישי, פרשתנו מדברת על הלבנון, כל אחד במקדש הפרטי שלו צריך לבנות את אותו דבר שהיה בבית המקדש. חיבור בין הלבן והאדום, חיבור בין החלק הבלתי גבולי, בין החלק המופשט שיש בבית המקדש, בין אותם חלקים רוחניים בתורה, שמדברים על הגוון הנשמתי של כל אחד מאיתנו, לחבר את הנגלה והפנימיות. בלשון הזוהר הקדוש, לחבר את עץ החיים עם עץ הדעת טוב ורע. עץ הדעת טוב ורע זה החלק הגלוי שבתורה, שמדבר גם בעניינים של טוב ורע, שמתלבש בשכל האדם, לכן זה כבר קשור עם שכל, עם גבול, עם צבע אדום, עם בשר, זה כבר החלק הנחות שמדבר על העולם הנחות. התורה היא כולה קודש. אבל היא מדברת כבר על החלק הנכון. החלק הלבן זה חלק של הפנימיות התורה, אבל לחבר ביניהם. ברנה והרה את הארץ הטובה, את הער הטוב הזה והלבנון, משה רבינו רוצה לראות, משה רבינו הרי עניינו אמת, והוא רוצה לראות ולהנחיל לעם ישראל את הכוח לחבר את הלבן עם החלק הגלוי, לחבר את הדברים בנשמות של עם ישראל. הדבר הזה יהיה בביאת המשיח, שאז אנחנו בגלוי נראה איך שכל העולם כולו מתחבר החלק הלבן עם החלק האדום. כלומר, הגבול של העולם הזה הגשמי, שמתבטא בחלק האדום, כלומר, חלק הגבול, חלק השכל, חלק הגשמי, בחלק הלבן, החלק הנשמתי, יתחבר. כי זה תחינת הלבנון שבבית המקדש. ולכן שיהודי מחבר בכוחות שלו רואים חיבור הנשמה וגוף, רואים שהחלק הרוחני שלו, השבת, והרגעים המרוממים, מתלבשים ומשתקפים בחיי היום-יום,
כי הוא מחובר לגוון העצמי של הלבן, על ידי זה הוא בונה את בית המקדש הפרטי שלו, ובזה אנחנו מקרבים את הזמן של נחמו נחמו עמי, אז נראה את בית המקדש השלישי, איך שהוא יחבר גבול ובלי גבול כאחד, כי אז יתגלה אור השם בקרוב ממש.